אז אנחנו היום פותחים את הכנס אסטרטגיה שלי 5. אז גם היום אנחנו נשמע 4 בוגרות ובוגרים על מהלכים אסטרטגיים שהם עשו. אגב, במוקד כמובן, איך הקורונה הזיזה אותם כיסא. אני בשנה וחצי האחרונות עשיתי דברים שאם הייתם אומרים לי לפני שנתיים, בוא אז תעשה את זה, הייתי אומר, חבר'ה, נפלתם על הראש, לא יקרה. 0 מהאנשים אמרו שיש להם תוכנית, אז אמרתי, תקשיבו. אם אתם חושבים שכשתחזרו לשגרה, אתם תעשו כמו שנוחתים מחול, אומרים, כן, כן, אנחנו צריכים לעשות את זה, כל מיני החלטות שאנחנו מקבלים, ואחרי זה אנחנו נשתפים בשגרה, אז דיברתי איתם על עקרון הדבורה. הסיפור של לייצר סדר חדש, שלום, מה זה שינוי ארגוני? אנחנו עוברים מסטטוס קוו אחד לסטטוס קוו חדש. בדרך יש בלאגן. הקמתי קרן השקעות לחברות סטארט-אפ בשלב ה-early seed ובשלב ה-seed. מה שאנחנו עושים בעצם, אני לוקח באופן אישי את הידע והכלים שקיבלתי פה במסגרת האקדמיה, ומתרגם את זה לכלים פרקטיים שאני משתמש בהם כדי לעזור לסטארט-אפים האלה לגדול ולצמוח. הקבוצה היא חלק מאקו-סיסטם, אנחנו לא עובדים לבד. יש לנו גם קרנות השקעה גדולות, VCs גדולות, עם כסף משמעותי, שעובדות איתנו ובעצם עוזרים לחבר, בעצם בין הגופים הקטנים, הלא קיימים, הם לא קיימים בשלב הפריסיד, לגופים הגדולים, עוזרים להם. זה באמת סוג של חממה עם WeWork, יש לנו מתחם פיזי. אנחנו מביאים למערכת בעצם חברות ויכולות שיכולות לשרת את המערכת הביטחון, וביחד אפשר לעשות איזה סוג של שיתוף פעולה. משרד הביטחון מזמין שירותים בדרך שיודע לעשות, אנחנו פשוט מביאים את החברות, מגישים לו את זה בהתאם לתחומי העניין ועולם האנמן, וזה הבידול שלנו ביחס לגופי השקעה אחרים. כלומר, אנחנו לא רק באים עם הכסף והניסיונות לחבר ולקשר לראונדים ולסידים ודברים כאלה, אנחנו מביאים משהו אחר. חיבור ללקוחות, חיבור למשתמשים, וגם בעולמות ההנדסה וגם בעולמות העסקיים. כמו שאמרתי בהתחלה, התואר מאוד עזר לי לעצב את הכיוון שלי ביום שאחרי. מקריית אונו יצאתי לפרקטיקום בזכות דוקטור גיל אבני מלך ובזכות דוקטור בועז שליט. למדתי לזוז כיסא, וזה בדיוק מה שעשיתי בקריירה המקצועית שלי. בזכות הפרקטיקום ובזכות ההחלטה הנכונה בצומת הזאת, מצאתי שיש לי כישרון ויכולת ללמד סטארט-אפים איך לעשות מחירות. מצאתי שיש לי את היתרון איך לבנות מערכי מחירות. מצאתי שיש לי יכולת, למרות שאני באה מהעולם המסורתי ומהמוצרים הפשוטים, so called, לדבר עם הסטארט-אפים. איך הפכנו את משבר הקורונה מאיום להזדמנות? אני אגלה לכם את הסוף, זאת הייתה השנה המוצלחת ביותר של יקב הרודם. בבת אחת מבינים שכל ההכנסות שלנו נפסקו ונעצרו. מזל, חודש וחצי, חודשיים לפני, השקנו אתר מחירתי, שפשוט בבת אחת, כל מי שישב בבית הזמין מאיתנו יין, המחירות שם קפצו, אין לזה אחוזים, זה פשוט מ-1,000 שקל לעשרות אלפי שקלים בבת אחת. בואו נסתכל רגע על ההזדמנויות, וההזדמנויות היו מטורפות בעינינו. אנחנו פשוט אמרנו, אוקיי, אם אנחנו ממוקמים בצפון, בין הסגרים אנחנו נראה, אנחנו ננסה למשוך את כל התיירים שאנחנו יכולים אלינו, את תיירות הפנים, לצפון רמת הגולן, למרכז המבקרים שלנו. וההזדמנות הנוספת שהייתה לנו, מה שלא היה לנו לפני הקורונה, זה מעבר מ-B2B ל-B2C. אז הגענו לתובנה. התובנה שאנחנו מסוגלים ליצור בידול ויתרון תחרותי. משאבים יש לנו, עובדים, מוצר, ידע, מיקום, שיווק, הפצה, והכי חשוב, יש לנו לקוחות. לכן בחרתי במודל ורין, שלמדתי אותו פה, וראיתי ככה שאנחנו בעלי ערך, אנחנו יכולים להציע חוויה של חול. כולכם מגיעים לצפון, לטבע, לגולן. אני בוגר הקריה האקדמית, ובאתי הנה לספר את הסיפור שלי מחברת סטארט-אפ שהתחילה לפני כ-4 שנים, מרעיון, פיתוח ועד הנפקה. אמרנו, אנחנו רוצים להיות direct to consumer. אמרנו, זה מה שאנחנו רוצים. ניתחנו, למדנו, הבנו בדיוק מי הקהל, הבנו לאן אנחנו רוצים ללכת, אמרנו אנחנו הולכים לשוק האמריקאי, לקהל הפרטי, יש שם המון אלרגים, והרבה אנשים שמבינים מה הם נושמים, והרבה מאוד אנשים שגרים בסביבות צפופות, ערים גדולות, צורכים מוצרים מהסוג הזה. אנחנו משנים את עצמנו והולכים דווקא לעולמות ה-B2B. והתחלנו להבין מהר מאוד שכל סגמנט וסגמנט שאנחנו מוכרים לו, הוא מנסה להחזיר את הקהל בחזרה. הוא מנסה לגרום להם לבוא פנימה לחללים הסגורים, כי אין לו ברירה. בעצם כל סביבה סגורה
מחפשת איזשהו פתרון, אבל פתרון חכם ופתרון מוכח. למעשה אנחנו לאורך כל הדרך דאגנו לוודא שגם אנחנו מוכחים, וכל דבר שאנחנו אומרים הוא באמת נכון. או להגיד בדבר אחד, זה יש שם בעיקר המון המון גאווה. לראות את הסטודנטים שלנו לוקחים את החומר שלימדנו ועושים עם זה פלאים.